חבר'ה, אני נמצא פה בבני ברק בקריל מלכות. אני לא מאמין למה שאני רואה. הצרכים פה, אני לא יודע מי מטפל במקום הזה. אין לי מושג, אנשים פה נואשים, אני לא יודע אם יש פה אוכל לשבת בכלל. אבל זה פשוט תחת לכל ביקורת, לראות ילדים פה חסרי אונים. יש משפחות שנסעו הביתה אתמול לנתיבות וחזרו באמצע הלילה. זה פשוט מחריד ואין לי מה לומר. אין לי פשוט מה לומר, אבל אנחנו בעזרת השם נעזור להם.